אני מתכבד להציג בפניכם את עיקרי המחקר על הפיליסייד בישראל. המחקר התבצע במסגרת עצמאית לחלוטין, ללא כל שיוך ארגוני או מוסדי. העבודה התפרסמה בספר ילדים אבודים, הורים רוצחים, פיליסייד בישראל, שיצא לאור לפני ארבעה חודשים. המחקר נעשה לאחר שהתברר כי הפיליסייד כתופעה בישראל לא נחקר במסגרת מדעי החברה וההתנהגות. יתר על כן. פרסומים רשמיים ואקדמיים שיצאו בהקשר כלשהו להיקפו ולמאפייניו של הפיליסאית במדינה הציגו תמונה חלקית של המציאות, שלא לומר מעוותת, ובכלל זה סתירות מהותיות בממצאי הליבה. לפיכך, מטרת המחקר הייתה למדוד את ממדי התופעה בישראל ולתאר את מאפייניה על בסיס אמפירי. גבולות המחקר תוחמו באמצעות הגדרה אופרציונלית לפיה הפיליסייט בישראל הוא המטע בזדון של צאצא שטרם מלאו לו 19 שנים על ידי משמורנו. מכאן כי לא נכללו בעבודה זו אירועים במהלכם צאצאים הומתו ברשלנות גרידה בידי המשמורנים שלהם. בגלל המגבלות של מקורות המידע לא נכללו בגדר המחקר אירועים שסומה היה להכלילם והם עבירות הניסיון הרלוונטיות לפיליסייד, הווה אומרת תקיפה מכל סוג שהיא שלא הסתיימה במותו של הצאצא מסיבות שאינן תלויות בתוקף. המחקר נעשה באוריינטציה ויקטימולוגית והוא בראש ובראשונה סיפורם של תינוקות וילדים ונערים שנרצחו על ידי אלו שהיו אמורים להגן עליהם ולדאוג להם יותר מכל. חלקם נפגעו על ידי הורים שהיו בעצמם קורבן של נסיבות חייהם, אחרים אומתו מתוך רוע שאין לו שיעור. שיטת המחקר התבססה על איתור כל האירועים שהתבצעו בישראל משנת 1948 ועד שנת 2020, כפי שדווחו לציבור בעיתונות הכתובה, בפסקי דין ובספרות המקצועית, ובכלל זה דוחות של ארגונים ממשלתיים ולא ממשלתיים ועבודות אקדמיות. בישראל בממוצע שנתי מומתים בזדון על ידי פיליסיידרים כארבעה צאצאים. למעשה רוב רובם של הקטינים המומתים בזדון בישראל הם קורבנות פיליסייד. הגיל הצעיר מאוד של הקורבנות הוא מאפיין בולט של התופעה. מחצית מקורבנות הפיליסייד הם בני יומם עד בני שנה אחת לכל היותר. הגיל הממוצע של קורבנות הפיליסייד הוא שלוש שנים. והגיל השכיח הוא אפס, עין וולדות. לפיכך ניתן לקבוע כי ככל שהגיל צעיר יותר, כך גדל הסיכוי ליפול קורבן לפיליסייד. שיעור, שיעור אירועי הפיליסייד מכלל מעשי הרצח במדינה הוא כשניים וחצי אחוזים בסך הכל. עם זאת, הפיליסייד הוא ההמתה הפלילית הרצחנית ביותר בישראל, לאור ארבעת המובנים הבאים: מספר הנפגעים בממוצע בכל אירוע שהוא גדול מהממוצע ברציחות רגילות, שיעור האובדנות הגבוה בקרב המבצעים ביחס לכל פשיעה ייחודית אחרת, כאשר 78% מהפיליסיידר המתאבדים הם גברים, היינו אבות, בני זוג שלהם וסבים. מספר המשפחות הגרעניות שהושמדו, משמיד משפחה ופיליסיידר שהעמית את כל בני משפחתו הגרענית והתאבד על אתר. כל משמידי המשפחות היו גברים יהודים ללא כל אינדיקציה למחלת נפש. המשפחות שהושמדו היו בנות שלוש נפשות עד חמש. כמחצית מהרציחות ההמוניות בישראל היו במסגרת הפיליסייט. החדשות הטובות הן שניכרת מגמת ירידה לאורך השנים במספר המקרים ביחס לגידול באוכלוסייה. רוב הפיליסיידרים הן האימהות. שישים ושישה אחוזים. מרבית הקורבנות שאומתו בידי אמותיהם היו ולדות. אם הקורבן אינו ולד, הוא מומת ברוב המקרים על ידי האב. לפיכך ניתן לקבוע כי ככחול שגילו של קורבן הפיליסייד גדול יותר, כך גדל הסיכוי שהוא יומת בידי אביו ולא בידי אמו. רובם המכריע שלו מורשעים בעבירות שעניינן פיליסייד הורשעו בעבירות שאינן רצח. רוב המורשעים ברצח הם האבות. המתתם של רוב הקורבנות בישראל נעשתה לתועלתם של הפיליסיידרים. התועלות מופו על פני רצף, על פי מימד הזדון. בקצה הנמוך נמצא עיון הסיכון, כשהידיעה על לידת הצאצא תסכן את חיי היולדת. אחר כך ניתן למקם את התיקון לחטא דתי ומסרי או הסתרתו כגון המתת צאצא שנולד מגילוי עריות. בהמשך הרצף נוצבת הסרת הנטל או ההפרעה, ובכלל זה פיליסיידר, שנראה לו שהצאצא מפריע לו בחייו, לרבות בקיום זוגיות חדשה, או אך מפריע למנוחתו ולשלוותו. במעלה הרצף נמצא הפיליסייד לצורך השגת רווח כספי, כגון כספי ביטוח, כמו למשל נאיף אבו סרחן, שרצח את שתי נשותיו ואת בתו בת החמש, וניסה לרצוח את הבת בת ה-11 כשביים תאונת דרכים בדרדרו את כלי הרכב בהם נסעו לתהום והעלה אותו באש כשהקורבנות נלכדו בתוכו והכל כדי לסלול לעצמו דרך למערכת יחסים עם אישה שלישית ולזכות בדמי הביטוח. בקצה הרצף נקבע הפיליסייט שבבסיסו מימד הזדון החמור ביותר והוא רצח לצורך השתקת צאצא שהיה עד או קורבן למעשה פשע ובכלל זה לניצול מיני בישראל נמצא מקרה אחד שייתכן ונעשה גם על רקע של ניצול מיני ואולי ליק לוי שהעמית את ביתו בת החודשיים בהתעללות שקלע שברים וחבלות כולל כוויות בכל חלקי גופה וגם פצעי קרע בפות ובפי הטבעת המעלים חשד כבד לפגיעה מינית. התועלת כמניע לפיליסייד מאפיינת את האימהות. מניע שכיח נוסף הוא כוח ושליטה המאפיין את האבות והוא הרצחני ביותר מבין השאר. המניע הבא בשכיחותו הוא נאמנות, ובכלל זה המתה אל-טרואיסטית ומתוך רחמים, מניע הנאמנות מאפיין את האימהות. המניעים הנדירים הם מניע לא ידוע ומניע פסיכופתולוגי. בהקשר זה יודגש כי רובם המכריע של הפיליסיידרים היו כשרים לעמוד לדין ולא היו במצב של אי שפיות בית המעשה. כך או כך, מרבית הפיליסיידרים שספגו בקטגוריה של המניע הפסיכופתולוגי היו האימהות. ההמתות השכיחות הן בחניקה, בידיים חשופות, ובאמצעות חפץ כגון אזיכון, כרית, חגורה וכיוצא באלו, בדקירות ושיסוף, בסכינים ובגרזינים, בחבלות קטלניות המכונות מכות יבשות המאפיינות את האבות, כגון התחה על קירות, רצפות, השלכה מגובה או מכות בידיים או בחפץ כאה. שיטת ביצוע שכיחה נוספת היא ההפקרה לקור ולרעב וצמא, המאפיינת אימהות, בעיקר בהמתת ולדות. העמתות הפחות שכיחות בישראל הן ההטבעה באמבטיה, בים, בדלי ובאסלה הכל זוכרים את מרינה דוידוביץ' שהטביעה את שני בנותיה, בנות השבע והשלוש באמבטיה תוך שהיא מקפידה להחזיק את ראשיהן בכוח מתחת למים כדי לוודא את מותן בסופו של דבר נקבע בבית המשפט בהחלטה שנויה במחלוקת כי בעת המעשה היא לקתה באישפיות. עמתות נדירות נוספות נעשות באמצעות ירי ירי מאפיין פיליסיידרים גברים, אבות וסבים. כמו כן היו גם המתות בשרפה, כמו למשל חואתו פדלון שהשליך על ביתו תקווה בת השמונה עשרה, פתילה בוערת על כי שרחה את דרכיה. היא הספיקה למסור הודעת שכיב מרה שאפשרה את הרשעתו ברצח. והיו גם כמה מקרים של המתות באמצעות הרעלה, התזת חומצה גופרתית והתחשמלות. ככלל מעשי הפיליסייד בישראל הם עבירה אינדיבידואלית. המקרים שהתבצעו עם שותף אחד או יותר התאפיינו בהמתת ולדות. במקרה אחד פעל הפיליסיידר על ידי שליח. היה זה אב שאילץ את בתו בת ה-11 לרצוח את אחותה בת השנה ושלושה חודשים באמצעות הנחת כרית על פני התינוקת. מסיבות שונות וביניהם, הזוועה המתגלית בכל אירוע והרתיעה מלשמוע פרטים על כך, התקיימה תופעת הפיליסייד במידה רבה מתחת לרדאר המחקרי והשיח הציבורי. המחקר שהוצג בפניכם אך בקליפת אגוז נעשה בגישה, בגישה ביקורתית ובפוקוס על הקורבן. זהו המחקר האמפירי הראשון שנעשה בארץ שמדד את התופעה לאשורה ואפיין אותה בשיטתיות ובאופן מקיף, מכאן ייחודתיותו ותרומתו לתחומי הידע השונים. יחד עם זאת, הנחת חלק מהחצר האחורית כפי שהיא בחזית היינו שיח על הפיליסייד בישראל ולא הדחקתו, עשויה לסייע בעצמת הקורבן, שתשפיע על מדיניות האכיפה לטובת נפגעי העבירה. כך למשל, ניתן ליישם ממצאים ותובנות מהמחקר במאבקים למניעת ההתפשטות של המדיקליזציה של הפשיעה ובכלל והפיליסייד בפרט, ולמניעת החלתם של אירועי פיליסייד מסוגים מסוימים. תודה רבה.